בברכה, היום נלמד הלכה מדיני כשרות המאכלים. ישנה שמועה נפוצה שנים לאלו שמקפידים לאכול רק כשרות המהודרת של בד"ץ העדה החרדית. ויש ממתקים לדוגמה של עילית שיש להם עדה חרדית, ואותו מוצר בדיוק באותם רכיבים ישנו ברבנות רגילה. והשמועה הנפוצה שהפיצו כמה אנשי כשרות, שאין בעיה, מותר, זה אותם רכיבים. וכך אני חשבתי תמיד. עשיתי בירור יסודי בעניין, וזו טעות משורשה שלא הייתה ולא נבראה. המציאות היא לא נכונה, ואני אסביר בקצרה. הבעיה היחידה במוצר הזה, זה שאר הרכיבים באמת הם שווים, אבל החלב, אבקת חלב, אבקת חלב לא מיוצרת בארץ, רק בחול. הפיקוח של העדה החרדית על אבקת חלב היא מאוד מאוד מחמירה. מדוע? הפרות שחולבים מהם את החלב, אם הפרה היא טרפה, אז החלב חלב טרפה, אסור לשתות אותו. וישנם פרות שעושים להם כל מיני ניתוחים קיסריים, כל מיני חורים בקיבה, כדי שלא תהיינה שום תקלות איתם, לא נוכל להאריך בזה, וזה נקרא פרה טרפה, חלב של הטרף. עדה חרדית מקפידים שלא יחלבו את החלב וממנו יעשו את האבקה מפרות אלו. כשאני מקבל מוצר בכשרות רבנות עם אבקת חלב, אבקת חלב הזו אין עליה פיקור של העדה החרדית. וממילא, מי שמקפיד רק על עדה חרדית, שידע רבנות רגילה, זה לא עדה חרדית. וממילא, לא יאכל את זה. תודה רבה וכל טוב.